סובלים משרירים דפוסים בלילה? אתם סובלים מכאבי שרירים ככה אחרי אימון גופני? יש שני דברים שאולי תשימו לב אליהם, אולי שלושה, שיכולים אולי להעיד שבגלל זה יש לכם התכווצות שרירים. אז אחד הדברים, מגנזיום, כולכם יודעים, יש כמה סוגי מגנזיומים. מגנזיום, מה שהוא עושה, הוא בעצם מרפא שריר, אז הרבה פעמים שהשרירים דפוסים או נתפסים בלילה או באימון גופני, הרבה פעמים חסר מגנזיום. פעם היה לנו מגנזיום בלילה, במים, ומאז שהתחילו את ההתפלה, אז חסר לנו מגנזיום במים, וזה אחד הדברים המאוד מאוד מאוד חשובים, בכלל לכל מיני תהליכים מטאבוליים, כניסה של סידן לעצמות, ועוד הרבה דברים אחרים וטובים. הדבר השני שהרבה לא יודעים, זה Q10. אז Q10 יכול, קודם כל מעל גיל 18 זה הולך ופוחת הייצור שלו מהכבד, ואז להרבה אנשים חסר Q10 והם בכלל לא יודעים, לא באמת מדברים על הדבר הזה. הדבר השני שבאמת אנשים חסר להם זה מי שלוקח סטטינים, תרופות לכולסטרול. חייב לקחת באופן גורף Q10. זה אנזים שהוא בעצם שומר לנו על הכלי דם, על הלב, הוא בעצם מונע את החמצון של הכולסטרול, יש לו המון דברים טובים, וכמובן חמצן בתאים. אז Q10, ככה תחקרו עליו ולראות באמת אם חסר לכם. אז מי שבאמת הכי צריך אותו זה ספורטאים, ומי שלוקח תרופות לכולסטרול, בסביבות, בוא נגיד גיל 60 פלוס, כבר כדאי כן לקחת Q10, בין 60 ל-100 מיליגרם. דרך אגב, נשים שמנסות להיכנס להיריון, מאוד חשוב ויש על זה המון מחקרים, Q10 במינון הרבה יותר גבוה בשביל כניסה להיריון, וגם הגבר באמת בשביל להבשיל קודם כל גם לביציות וגם לזרע, בשביל שתהיה באמת חמצן במקום, תנועתיות, יש לזה הרבה דברים, זה לזמן אחר. ועוד דבר כזה קטן, כמו שאמרתי קודם, כל השלישי, זה ויטמין D. לכל כך הרבה אנשים חסר ויטמין D, וזה אחד הדברים שצריך לשים לב אליהם. הרבה פעמים, אני לפחות על עצמי, כשאני מרגישה ככה כאבים כמו, שמרגישים כזה כאילו כמו שבר מאמץ ברגל, אז אני יודעת שלי חסר D, בטוח. וכשאני לוקחת D זה מסתדר. אז יש הרבה אנשים שחסר להם ויטמין D ובכלל לא יודעים, וזה רוב האנשים. אז אם תוסיפו ויטמין D בכמות נאותה, שוב, אם לא ראיתי בדיקות דם, לא שום דבר, אתם יכולים לקחת 2,000 ביום, בלי שום ככה למצמץ, במיוחד בחורף. ואם ככה תנדבו קצת מידע ותרצו את העזרה שלי, אז אני יכולה לכוון אתכם למינונים קצת יותר נכונים לגוף שלכם. אז כמו שאמרנו, מגנזיום, Q10 וויטמין D, אתם לא מבינים כמה טוב זה יעשה לכם בחיים, והרבה אנרגיה, ושינה טובה. אז נתראה בפוסט הבא.